שלום נורית סוגיל, כיף לי שאת איתי. אז בואי תספרי לי מהשיחה האחרונה ששוחחנו בווידאו קאסט, מה השתנה אצלך? וואי וואי וואי, קודם כל, יצאנו השבוע מהסגר, שזה השתנה אצלי ואצל כולם, אבל זה לא יכול שלא להשפיע. אין בן אדם שזה לא משפיע עליו, אני לא קונה את זה. ואני עוד מאלה שבאמת אני חושבת שאני עברת את הסגרים בסדר. דיברנו הפעם הקודמת על הריצה ועל ריצת מיינדפולנס, על לרוץ מיינדפולנס, להקשיב לעצמי, להקשיב לגוף, לדבר איתו תוך כדי ריצה. מפה לשם, מרוב שיחות, אני כבר רצה 6 קילומטר. וואו. כן, כן, כן. ויש לי את האפליקציה, אני מסתכלת ואני אומרת, וואו, כאילו בכלל לא שמתי לב, אבל התחלתי לפני פחות מ3 חודשים, על תקן של בטטת קורסה, והנה אני רצה 6 קילומטר ו-and going, כאילו, מבחינתי זה שלב בדרך. כן. זה מדהים. אני אעלה את הקטע הזה, את יודעת, אפילו נעשה כמו שאומרים פאוזה, נעלה את הקטע שמה שאמרת, ואז נמשיך. כן. אבל זה מדהים. כן. זה ממש מדהים, ואני עושה את זה בהנאה עצומה. אם קודם, באמת, לפני שעשיתי את זה מיינדפולנס, זה כל הזמן היה הצריכה, ותתאמצי. והגוף אומר, איי, ואני אומרת לו, וכזה, ועכשיו אני והגוף חברים, ועושים את זה ביחד, לא בריב. אם הייתה מסעדה פתוחה עכשיו, יכולת ללכת לשבת איתה. לגמרי, לגמרי. עכשיו זה קטע, כי אני, זה לא שהגוף לא אומרת לי לפעמים קשה לי, ואני אומרת לו, וואלה, בסדר, בואו נראה איפה קשה, מה את מבקשת, ככה, והיא מבקשת, אני מקשיבה, ו... וזה מדהים, כי לפעמים אפילו מבקשת לעצור, ואז אני שואלת אותה, את בטוחה, או אולי זה משהו אחר שאת רוצה? ואז זה יכול להיות פתאום, אז בואי נעט קצת, ובואי, כן. ואני גם לקחתי משהו מהשיחה, את זוכרת שדיברנו על כתיבה אינטואיטיבית? כן. והתחלתי לכתוב כל בוקר, ממש כל בוקר, 3 דפים, זה עשה לי שינוי מדהים. זו ברכה. את היום ליום אחר, בוקר זה קבוע, בערב לפעמים, אם אני מרגישה צורך, כי לפעמים יש לי צורך גם שהוא יכול להיות במהלך היום, בגלל סיטואציות שונות במהלך היום, וזה נהיה כיף, אני מחכה לכתיבת בוקר, עם התה שלי בבוקר, ואני יושבת, ואני מקשיבה לציוץ הציפורים, ואני פשוט כותבת, וזה פשוט שינה לי. זה מדהים, זה עושה משהו אחר לגמרי. נכון. כתיבה. ואת תראי שבכל שאת תכתבי ותתמידי בזה, זה כל הזמן יהיה יותר ויותר מדהים. אין לי מילה אחרת, מדהים. כבר עכשיו זה מדהים. וזה אני... זה ילך ויגדל, זה ילך ויגדל. אז אני בטוחה, אני מחכה לזה כל בוקר, אבל אמרתי, רגע, אני צריכה את נורית שוב, בואי נשתף את כולם, למה קראתי לך בעצם שוב? זה כמו עזרה ראשונה כזאת. שבוע שעבר הייתי בסיטואציה שכמה ימים לפני בעצם עשיתי טיפול שיניים מורכב. והייתי עם כאבי תופת ואני טיפוס שלא יודע לעצור ולהגיד, אוקיי, הנה עכשיו אני 3-4 ימים, לא עובדת, לא עושה כלום, אני נותנת לגוף לנוח ומקשיבה לו. והגעתי למצב שפשוט נכנסתי גם מאוד, כעסתי על עצמי ושפטתי את עצמי, כאב לי מאוד, סבלתי, לא אכלתי כמעט ואצלי אם אני לא אוכלת, סימן שזה באמת לא בסדר. ונכנסתי למעין לופ כזה של כעס, ואז כעסתי על זה שאני כועסת, ושאני לא משחררת, ואני לא יודעת לעצור, ומה עושים עם זה? ואז התקשרתי אלייך. אמרתי לך, תקשיבי, הסיטואציה היא כזאת וכזאת, למה? מה אני עושה? ואז אמרתי לך, וואו, זה אחלה נושא לדבר עליו. נכון. בואי תמשיכי את, מה אמרת לי? ומה הכלים, ולמה זה קרה מה שקרה? אני אמרתי לך, בואי תשימי את עצמך רגע מחוץ לסיטואציה, ותדמייני שהחברה הטובה שלך עכשיו מתקשרת ומספרת לך את מה שאת סיפרת לה. מספרת לי, מה את אומרת לה? ולמיטב זיכרוני זה נתן לך איזשהו זבנג. נכון. כי הבנת, מה הבנת? בואי תספרי לי את מה הבנת בעצם. הבנתי שצריך לפעמים באמת לעצור, ולהסתכל לראות מהצד גם, איך זה נראה. ואני רוצה להגיד לך, דווקא אחרי השיחה שלנו ישבתי עם עצמי,
ושחררתי את זה, ואת יודעת, גם אחרי יומיים פתאום הכאב, גם פתאום גם המשכתי את הטיפול הרפואי של הטיפול שיניים, ופתאום אמרתי, עצרתי, וזה היה מדהים, כי אמרתי, וואו, אני לכולם אומרת, כן תעצרי, כן תשחררי, כן אל תשפטי את עצמך, ואל תכעסי, ואני טובה בלתת עצות לכולם, אבל לעצמי... אני אקח את זה עוד קדימה, זה לא רק להגיד לעצמי תנוחי ותקשיבי, אלא זה, אני קוראת לזה להיות החברה הטובה של עצמי. כי אנחנו כל כך יודעות להיות חברות טובות לחברות שלנו, ולהגיד להם את המילה הנכונה, ולהיות רכות אליהן, ולראות שהן עושות כמיטב יכולתן, ומגיע להם גם קרדיט על זה, גם אם לא הצליח, גם אם לא מי שהן רצו להיות וזה, אז אנחנו נותנות להם את הקרדיט על המאמצים, אנחנו נותנות להם את הקרדיט על הכוונה, אנחנו להרג'יות איתם. וכשזה מגיע אלינו, שמה הפטיש של השופטת, פלוס עוד איזה 10 קילו עליו, אנחנו כל הזמן לא בסדר, וכל הזמן מאשימות את עצמנו, וכל הזמן כועסות על עצמנו, וכל הזמן השיח עם עצמנו הוא כזה שאני לא מספיק, אני לא מספיק טובה, אני לא מספיק עושה, אני לא מספיק מתאמצת. את יודעת, זה מדהים, אני פתאום נזכרת, זה קטע מטורף, כי בשבוע האחרון בעצם, או מאז שדיברנו, מגיעות אליי המון נשים עם העניין הזה של צורך באישרורים חיצוניים, ופחות מתוכן. ואני לא זוכרת איפה קראתי, אבל מחקר שעשו, ששואלים גברים ונשים, נניח סטודנטים אחרי מבחן, שקיבלו ציון גבוה, אז הסטודנטים הגברים, הם עפים על עצמם, כן, בטח, כי אני כזה תותח. וסטודנטיות נשים, מה הם יגידו? כן, כי חרשתי הרבה, כן, כי המבחן היה קל, כן, כי... תמיד יש הסבר שלא אומר, אני אלופה. תירוצים. זה לא זה. זה לא... הסברים שהם כאילו לא, זאת פשוט אני פשוט טובה. זה קטע מטורף. השיפוט העצמי הזה, זה שלא נותן לנו לעוף על עצמנו, להיות טובות על עצמנו, להיות פשוט חברות טובות של עצמנו. כי אני חושבת על החברות שלי, איזה מילים מדהימות יש לי להגיד עליהן? האם אני מסוגלת לדבר ככה על עצמי? מה פתאום? סביר להניח שלא, בדיוק. גם שמפרגנים לי הרבה פעמים, זה גורם לי לסמיק. אני אומרת, כאילו, איך אומרים לי שאני כאילו בן אדם, שאני קשובה וכיף לדבר איתי, ותמיד אני נותנת עצות טובות, ומחמיאות, ואני אומרת, אוקיי, כאילו, אני אפילו לא שמה לב לפעמים, ויום אחד עצרתי וביקשתי מאיזה 5 חברות, תכתבו לי כחלק מאיזשהו משימה שהייתי באיזושהי סדנה, מה אתן חושבות עליי? ואני פשוט התרגשתי לקרוא את זה, פתאום אני קוראת את זה ואני אומרת, וואו, כי אף פעם לא עצרתי באמת להקשיב למה שהן אומרות עליי. זה מדהים, נכון? זה מדהים לראות את עצמך פתאום בעיניים חומלות, בעיניים לא שופטות. זה משהו, זה מתנה, וזה הארדקור, זה כאילו, זה דבר, זה מתמצא במשפט, להיות חברה טובה של עצמי, כמו שאני יודעת להיות חברה טובה, לחברות שלי, לאחרים, אבל זה משפט שמגלם בתוכו עולם שלם של שיפוטיות, של צורך באישורים חיצוניים, של חוסר יכולת לתת לעצמנו את הקרדיטים שמגיעים לנו, של אשמה הרבה פעמים על מי שאנחנו, זה משהו שאת יודעת, במיוחד אימהות, זה כל הזמן הן לא אימהות מספיק טובות, זה מדהים. כל מה שעושים זה לא מספיק טוב. תראי, התפקיד של הילדים זה לבוא אלינו בטענות הרי בסופו של דבר. והתפקיד שלנו זה להגיד, נכון, אנחנו לא מושלמים, אבל בלי לחוס על עצמנו על זה, בלי להאשים את עצמנו על זה, בלי להיות השופטת הגרועה ביותר של עצמי. אני זוכרת גם את התסכול של שבוע שעבר, שהייתי צריכה לדחות גם כמה דברים, גם למשל הקלטות לוידאו קאסט, והרגשתי לא נעים, כי אני... אחת שאצלי זמן זה זמן, ואם אני קובעת, אז אני קובעת, כי נכון שהודעתי מראש, שדחיתי דברים, הרגשתי שאני כאילו מתנצלת, וזה תסכל אותי, קודם כל כאב לי בטירוף, אני ממש סבלתי מכאבים, ואני חושבת שזה שגם ביקרתי את עצמי כל הזמן, ואז נכנסתי למעין לופים כזה, ואז זה כאב יותר. כן, נכון, זה גם עניין, זה שאנחנו נאבקים, זה גם גברים, אפשר להכניס אותם לתוך זה, בכאב, במקום להגיד, אוקיי, כואב לי עכשיו, בואו נראה
מה אני יכולה לעשות עם הכאב הזה? איך אני יכולה לנוע עם עצמי בתוך המצב הזה שבו כואב לי? כי זה חלק ממני כרגע. ולא סתם אנחנו חברה שיצרני התרופות הם חוגגים, ומשקחי כאבים, משקחי כאבים פיזיים, משקחי כאבים רגשיים, זה מהנמכרים ביותר. אני לא זוכרת איפה זה נמצא במגלגלי ההון, אבל זה בין הגבוהים ביותר. ואנחנו לא לומדים להיות עם עצמנו, לא לומדים להכיל, לא כאב רגשי, לא כאב פיזי. כל הזמן בורחים לאיזשהו מקום אחר, מחפשים משהו אחר, מחפשים, ולכן גם אנחנו גם כל כך רגילים לפנות החוצה ולא פנימה. שמישהו יגיד לנו שאנחנו טובות, שמישהו ייתן לנו כדור, שמישהו יעשה משהו בשביל לקחת מאיתנו את הצורך להיות טובות על עצמנו בעצם, את הבקשה. זה לא צורך, זה בקשה שלנו מעצמנו, של הגוף, של המיין, של הנפש, להיות טובות על עצמנו. לא, אני לא הצלחתי לעשות את זה, כי הרבה אני מתרגלת גם את ה-O-Pono-Pono, שתכף אני אתן כמה דקות ככה תספרי על זה. אז חוד שהגעתי לרופא, ואמרתי לו, באתי אליך, גם להמשך טיפול, ושתיקח ממני את הכאב הזה. המשככי כאבים לא עזרו. ומה שהכי באמת הכזב אותי, זה שלא הצלחתי באמת לטפל בעצמי. להגיד את עצמי. ואת יודעת, וזה גם עניין, כי אני נגעת באופונופונו, אז אני אגיד את זה, באופונופונו אנחנו תמיד אומרים שאנחנו מנקים, בלי לכוון לתוצאה מסוימת, זאת אומרת, יש איזושהי בעיה, מה הבעיה? כרגע שכואב לי לצורך העניין, אבל אם אני מכוונת לתוצאה, נוצרת שם איזושהי תלות ואיזושהי שיפוטיות, שאומרת שהמצב כמו שהוא עכשיו הוא לא בסדר, וצריך לתקן אותו, וזה גם מניח פה איזושהי הנחה שאני יודעת מה התיקון הנכון. אבל אני לא יודעת מה התיקון הנכון. וזאת הטעות, לקח לי זמן להבין את זה. זה מה שמעכב אותנו, בעצם להגיע לאיזושהי תוצאה שמפחיתה את הסבל שלנו, ואני חייבת לעשות הבחנה פה בין סבל לבין כאב. כי כאב זה חלק מהחיים, אין חיים כאב. אני רצה, אז הרגליים כואבות לי, וגדילה כואבת, ופה משהו, מי ש בקשרים רגשיים יש כאבים, תמיד יש כאב. נכון. איפה זה הופך? זה הופך לסבל כשאנחנו לא מסוגלים להיות עם הכאב, מחפשים לברוח ממנו, מחפשים לעשות משהו, לפנות אותו, לפנות את עצמנו מהזון של הכאב, לתת לזה משהו, איזשהו פטיש 5 קילו, להגיד לו פטישטה, לתת לו כדור, משהו כזה. נכון. עכשיו, זה לא הולך לשום מקום, זה רק מוקהה. וזה נשאר שם, או לחילופין באכילה רגשית וכל מיני, זה נשאר שם, זה לא הולך, זה נדחה. אבל הכאב נשאר, וזה כמו, סליחה על הפלסטיות, אבל זה כמו שלא מנגזים מוגלה, וזה בסוף מתפוצץ ומגעיל. זה או מתפוצץ, או מעמיק את הדלקת, זה לא, זה פצע לא מטופל. ומה זה בעצם, אם אנחנו גם מדברים על האופונופונו, גם בשיחה הקודמת בעצם נגענו בזה בכמה מילים, אז אני לא חושבת שכולם יודעים האופונופונו, ולי לקח גם הרבה זמן להגיד את המילה הזאת, נכון? וזה התחיל ספר מחברה טובה, שרונית חזן, שסיפרה לי על הספר אפס מגבלות, וקראתי את הספר, לקח לי זמן לקרוא אותו, ושהתחלתי לקרוא אותו, לקח לי זמן גם להבין את זה, והיא שיטה מדהימה, ואני אשמח, ואני יודעת שאת עוסקת בזה, אני אשמח אם ככה תספרי על זה, מה זה בכלל, ולמה כן כדאי, אני ממליצה. אני חייבת להגיד שהמפגש הראשון שלי עם האופונופונו, הוא היה לפני המון שנים, ממש המון המון שנים, וזה נראה לי לא אחראי. אני הבנתי כאן, ואמרתי, אין מצב, אני לא מתמסרת לכזה דבר ש... אומר לי, תשמחי, תשחררי, ואת רק תנקי, והאחריות היא כולה על כל השם. היום, אחרי שעברתי דרך מיליון, מיליון, מיליון דרכים, ואמרו לי, תדמייני, ותחשבי טוב, ודמיינתי, מה זה דמיינתי? ראיתי את הרוסרוס שלי בחוץ, בדיוק את הצבע שלו, בדיוק כמו שלו סריטה קטנה, כאילו הייתי הכי טובה בלדמיין. זה לא הביא אותי לא לרוסרוס ולא להרבה דברים אחרים שרציתי, סתם אף לא באמת רציתי רוסרוס. אם היית רוצה, זה היה מגיע. כנראה אם הייתי מספיק רוצה, אבל העניין הוא שהאופונופונו אומר, יש סדר יקומי, סדר גדול, שאנחנו מנקודת המבט שלנו לא יכולים לראות אותו,
וכשאנחנו נופלים לדפוסים של השיפוט שלנו, את מה שקורה עכשיו, בעצם אנחנו מונעים מעצמנו מלפגוש את הפתרון, כי לכל בעיה יש פתרון, אנחנו, ואולי גם יותר מפתרון אחד, אבל כשאנחנו מתחילים to overthink ו-to פאקמן כזה בראש שלנו, של אני חייבת למצוא פתרון, אני חייבת למצוא, אז מה, אני חייבת את זה, אני חייבת את זה עכשיו, אין מצב כזה, ואין שום אפשרות שמשהו בסיטואציה הזאת יכול להיות בסדר, או שיכול להיות משהו חדש, ואנחנו בעצם סוגרים על עצמנו במקום הזה, אנחנו מפריעים לעצמנו לראות שאולי היקום כבר הכין לנו מזמן פתרון, ואנחנו פשוט לא רואים אותו. זה קטע מדהים, וזה קטע שאני אומרת, זה לא עניין של רוחניות, זה נשמע נורא רוחני, זה לא. אבל זה כל כך, כל כך, כל כך, כל כך מהותי, כי הרי מה מפריע לנו? מה כואב לנו? מה גורם לנו סבל? לא המציאות, אלא מה שאנחנו חושבים עליה. ואופונופונו, שאגב, המשמעות של המילה הזה מהוואי, המשמעות בהוואי היא השבת הסדר על כנו, או השבת הדברים למקומם הטבעי. באמת, הרי יש איזשהו סדר, וכרגע נגיד בסדר הזה, קרה לי איזשהו שיבוש. נלך על השיבוש הכי פשוט, האוטו לא מניע. זה שיבוש שכולנו חווים once in a while, ככל שאנחנו יותר יודעים להיות רגועים, אנחנו יכולים לפגוש את זה יותר בפשטות, אבל כשאנחנו פחות, אז גם זה יכול להיות משהו שיהרוס לנו את היום. נכון? יש אנשים שזה לבד יהרוס להם את היום, או אפילו לאחר, להיקלע לפקק, דברים טריוויאליים ביותר. וכשאנחנו בעצם, באופונופונו, יש לנו הרבה כלים שעוזרים לנו בעצם, הביטוי המרכזי הוא ניקוי, אנחנו מנקים את המטען הזה, שאני לא אכנס להסביר בדיוק איך וכמה ומה זה אומר, מנקים את המטען הזה שמפריע לי לראות את הסדר, שמפריע לי לאפשר לדברים לחזור למקומם ולעצמי לראות את זה. הכלי המרכזי זה 4 מנטרות קצרות, משפטונים, שאנחנו אומרים תמיד לעצמנו, אף פעם לא למישהו אחר, זה תמיד אני עם עצמי, למה? כי אני אחראית על מה שקורה לי, וזה אני מצטערת, בבקשה סלחי לי, אני אוהבת אותך, תודה. זהו, כזה פשוט, יש עוד הרבה מאוד כלים, ויש לי מסבר מעמיק יותר, מוקם יותר על איך זה עובד, אבל בהכי קטן, מי שעושה את זה, ובאמת לא מכוון לתוצאה, לא צריך שום סדנה ושום דבר, פשוט רובנו לא מסוגלים לזכות את זה כזה פשוט. אני אומרת, אני עושה סדנה, שבה כל הסדנה כמעט אני עוזרת לאנשים, רק לנקות את ה... את ה כי השאלות מראות לי כמה אנחנו מחפשים תמיד את הסיבוך. למה צריך סדנה? כדי להסביר שזה כזה פשוט, לא כדי להסביר איך זה עובד, אלא כדי לעזור להפנים את הרעיון הזה שזה כזה פשוט, זה מדהים כמה שזה. נכון. את גם עזרת לי, זכות שיום אחד התקשרתי לך עם איזושהי סיטואציה, ואז את, בזכותך בעצם למדתי לפרק ולהבין גם מה אני צריכה לנקות, ואז את זוכרת שהיה קטע שאמרתי לך, אוקיי, אני מרגישה מסיטואציה מסוימת אכזבה, ואז ניקיתי, ואז אמרתי לך, רגע, ועכשיו יש לי כעס, ואז אמרתי לי, אוקיי, עכשיו את צריכה לנקות את הכעס. ואז נכון. הבנתי שאוקיי, שצף לי איזה משהו, נגיד אני עכשיו מרגישה שאני כועסת על משהו, אז אני צריכה קודם כל לפרק ולהבין כאילו מה אני מרגישה, כי לפעמים זה לא סגור לי. יותר בפשטות את צריכה לדעת להגדיר את הבעיה, והגדרת הבעיה היא תמיד איך אני מרגישה לגבי הסיטואציה, ולא מה הסיטואציה, או מה מישהו אחר עושה, או מה אני חושבת שצריך להיות, אלא באמת, האם אני מרגישה כרגע כעס, תסכול, פחד, זה לא בסדר, ולפעמים גם קשה לנו להבין מה אנחנו מרגישים באותו רגע. נכון, זה לוקח זמן. ואז אנחנו יכולים פשוט לנקות על התסכול, על החוויה הזאת של ההצפה, ומתוך הניקוי על התסכול, זה יתבהר לנו, ואנחנו גם נגלה מה עוד יש שם. אם אנחנו צריכים לפעמים, אנחנו לא צריכים לגלות כלום, ואנחנו רק צריכים לנקות ולנוח. לפעמים מותר פשוט לנוח, זה מחזיר למקום הזה של מה שהתחלתי איתו עם המקום הזה של השיניים שלך. לפעמים כל מה שצריך זה לנוח, לא צריך להבין ולחלוק. לעצור, הולד. רגע, אנחנו כל מה שנחיות, כאילו, מותר לנו פשוט לחיות, לא חייבים כל הזמן להיות בעבודה. זה הקטע, זה משהו שקשה לנו לפעמים לתפוס. אבל זה תהליך, אני מאוד שמחה, את יודעת שאני כן עוברת את התהליך, ואני שמה לב שאוקיי, דברים צפים, אז אני גם מציפה, את רואה, היה חשוב לי גם להתקשר אלייך שבוע שעבר,
וגם בעצם לבוא ולהגיד, אוקיי, בואי נקליט על זה, כי אני נתקלת בזה, ואני שומעת, גם שוחחתי עם עוד חברות, ושיתפתי אותן בזה, ומסתבר שכולן בעצם חוות את אותו דבר, זאת אומרת, במלא סיטואציות, וזה לא משהו שאוקיי, זה נדיר אצלי. זה תפס לא. אותי לפני שבועיים, נגיד עם הכאבי שיניים, עוד שבועיים יתפוס אותי משהו אחר. השאלה באמת, כמו שאומרים לסיום, מה הטיפ שלך שאמרת אותו, אבל תחזרי אליו, מה, איך אני אומרת, מה אני רוצה שאנשים יזכרו מהשיחה הזאת היום? הדבר החשוב לי, שיזכרו מהשיחה הזאת, באמת, זה ש... טוב, יש פה את שני החלקים של השיחה, מבחינתי, אחד זה להיות החברה הטובה של עצמך, זה להגיד לעצמך את הדברים שאת יודעת להגיד לאחרים, וגם את הדברים שאת רוצה לשמוע מאחרים. אני יכולה סיפור קצרצר שממש... עליי. יש בדרך שאני רצה, ואני כל פעם משנה, אבל יש אחת הדרכים שאין כמעט אנשים שרצים, ואני רצה בשטחים חקלאיים. וכבר יצא לי שפגשתי פעמיים שם את אותו בחור, שכשהוא רץ מולי כזה, אז הוא אומר לי בוקר טוב בחיוך, ואומר לי גם כל הכבוד כזה מאוד מאוד מעודד, ואני כאילו נורא נורא כיף לי שהוא אומר לי כל הכבוד. ובשבת רצתי וסיימתי את המקטע הזה שבו פגשתי בו פעמיים הקודמות, ולא פגשתי אותו, והרגשתי בתוכי איזושהי בעשות קטנה כזה, שהוא לא פגש אותי ואמר לי כל הכבוד, ואז אמרתי לעצמי, רגע, את רוצה כל הכבוד? תני לעצמך כל הכבוד, תראי, תראי לי מי שאת אומרת לאחרים להיות. ועפתי על עצמי, וככה איזה כמה דקות רצתי, ופימפשתי, כל הכבוד, נורית, אתה לופה, סוחתן עלייך, תראי איך את רצה, באמת כל הכבוד, רצת, כזה, הייתי מי שאני מלמדת להיות, וזה נורא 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 כיף להיות, וזה גם, זה גם סבבה לתפוס שאני כל הזמן יכולה להיות יותר כזאת, כי אני כבר באמת הרבה יותר טובה על עצמי, ועדיין יש לי עוד הרבה לאן להתקדם. זה נהיה יותר קל, מפעם לפעם. אז כן, אז להיות מי שאנחנו רוצות שיהיו אלינו, ומי שאנחנו יודעות להיות כל כך טוב לחברות שלנו. והדבר השני זה באמת לזכור שיש סדר יקומי, וכשמשהו לא נוח לנו, הדבר החשוב הוא לא להיאבק בו, אלא לקחת איזשהו רגע הצידה, אחורה, ולנסות לראות האם אני יכולה לפגוש את זה עם פחות התנגדות. אם זה באמצעות משפטי הופונופונו, אם זה בטכניקות אחרות, לא לחפש לבטל את זה, לדחות את זה, להזיז את זה, להיאבק בזה, אלא להבין שאת הסיטואציה הזאת, כרגע אני בתוכה, ואם אני שופטת אותה, אני מוסיפה מאבק על הכאב, ואז אני בסבל. חוץ מהכאבי שיניים, עוד סבל של עצמי. כואבות השיניים, לכולם יש שיניים, לכולם כואבות once in a while. עכשיו נשפוט את עצמנו, גם על זה, או פשוט לתת לזה להיות. זה כמו שאנשים הולכים לרעיון עבודה ולא מתקבלים ומתוסכלים, זה יכול להיות מיליון מיליון סיבות. אני לקחתי איזשהו משהו נקודתי, אמרתי, אוקיי, וואלה, זה משהו שאני רוצה, את עזרת לי, אני רוצה להעביר את זה הלאה. אז כן. המון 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 תודה. תודה לך. תודה על שיחה, נורית סורגיל, כיף לי כמו תמיד. וכמו שאומרים, במצב הבא שיהיה, אנחנו נעלה שוב לשיחה, אני לא יודעת מה הוא יהיה, אין לי מושג על מה אני הולכת לדבר איתך בפעם הבאה, זה יהיה, בטוח יצוף איזה משהו, ואנחנו נעלה שוב. תודה, יקירה. תודה, תודה.